שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה של ערוץ טוב, ואורחנו היום עורך הדין אלדד יניב. שלום לך אלדד. אלדד הוא גם פרשן פוליטי, הוא גם וכחן פוליטי, הוא גם מעורב בהרבה מאוד עשייה חברתית וגם פוליטית. שלום לך אלדד, שוב. אתה הרי חיה פוליטי, הומו פוליטיקוס בישראל, צריך לומר, זה אתה. בסדר? יאללה, מה אכפת לך, קיבלת תואר לטינה. יאללה, בכיף, בכיף. אני, כן. שמע, אני מתבונן בך, ודומני שאתה נמצא היום בקבוצת גנץ, נקרא לזה. נכון, אני צודק, אתה ממוקם שם. אם היום היו בחירות, היום, הרגע, אני לא יודע מה יהיה בעוד כמה חודשים, בעוד כמה שבועות, אני בוחן, אומרים לי הילדים שלי, וזה נכון, מי שמע שמצביעים פעם בארבע שנים? אנחנו רגילים כל יום לעשות לייקים, אנלייק, לתמוך בדברים, להתנגד לדברים. אנחנו בוחנים את המנהיגים כל יום, כל רגע, ובכן, ולפי זה אנחנו כרגע, אומרים מה דעתנו. היום הייתי מצביע לבני גנץ, חד וחלק. יופי, אז אני בנקודה זו רוצה לשאול אותך, אני מתבונן בגנץ, ואני אומר, אוקיי, הוא נמצא במיקום, במשבצת קרקע, נקרא לזה הממלכתית, הרכה יותר, לא הרדיקלית, הוא גם מדבר ברוך ולא כמו לפיד. תסביר לי איך זה שהוא לא בעצם separate, נפרד מאדון לפיד, כי בעצם אין ביניהם היום הרבה משותף. אתה לא יודע מה יקרה ברגע שתהיה הסכמה בבית הנשיא. אל תהיה בטוח שהאופוזיציה תראה אותו דבר. אני חושב שמה שבני גנץ מבין היום, זה במלוא הצניעות, מה שאני הבנתי בליל הבחירות, ואני מודה, הבנתי את זה אחרי לא מעט שנים, גם כשאתה מתנגד לנתניהו כמוני, או כמו בני גנץ, אתה לא יכול לבוז למחנה שמצביע לנתניהו. זה לא מחנה קרוטונה, זה לא בבונים, זה אנשים טובים, פטריוטים, ואוהבי עם וארץ, והם מבינים בדיוק למה הם מצביעים לנתניהו, ומבחינתם הם צודקים. הם חושבים שהוא מייצג אותם, שהוא מייצג את המחנה האמוני, זה לא מעניין אותם שהוא חילוני, לא חילוני, שומר מצוות, לא שומר מצוות. הנהנתנות האישית שלו, הכתבי אישום שלהם, מבחינתם, כל עוד החוק מתיר לזה שהוא ירוץ, הם רואים בו את המנהיג שלהם. ואנחנו צריכים להתייחס לבחירה שלהם בכבוד גדול מאוד, בדיוק כמו שאנחנו מתייחסים לבחירה שלנו. אני חושב שבני גנץ הבין את זה בחודשים האחרונים, לכן הרטוריקה שלו, שמתנגדת לנתניהו, היא מאוד מאוד מכילה, אוהבת ותומכת בתומכים של נתניהו, בדיוק כמו שאני מצפה מנתניהו, תמיד לא להתיר לאף אחד מהמחנה שלו לקרוא לצד השני אנרכיסטים, בוגדים או כל מיני מילים נוראיות כאלה. הקצוות תמיד יותר מורכבות, אבל זה חלק מהדמוקרטיה. אבל הרוב הגדול של הציבור, גם מי שמצביע לנתניהו, גם מי שמצביע היום בסקרים לבני גנץ, הוא רוצה הסכמה ורואה ברוב עם ישראל אחים שלנו. אמרת דברים חשובים, בעיניי חשובים, שעוסקים בלגיטימיות שאל לנו ליטול ולא לבוז למחנה אחר, למחנה כזה או אחר, לא משנה מה. האם אתה, אלדד יניב, זה היחס הנפשי שלך אל הציונות הדתית הרדיקלית, נאמר? האם זה היחס הנפשי שלך גם אל, נאמר, העולם החרדי על פלגותיו השונים? בוודאי, אני לא רוצה לחיות במדינה, אני תמיד אומר לאנשים, אגב, את זה אני לא אומר מליל הבחירות, אני אומר כבר שנים ארוכות, אני לא רוצה לחיות במדינה שאין בה חרדים, שאין בה שומרי מצוות, שאין בה מסורתיים. אני בן אדם חילוני גמור, אבל הזהות שלי יהודית, ישראלית, אני רוצה לחיות עם האנשים האלה, אני רוצה שהילדים שלי יגדלו עם האנשים האלה, הם אחים שלי, יש לנו סיפור משותף, יש לנו גורל משותף, וכשאנחנו מכירים אחד את השני, אנחנו גם מגלים שהפערים בינינו הם הרבה הרבה יותר קטנים ממה שנדמה לנו. שמע, אני רוצה עוד מבט בתוך הקרביים של הפוליטיקה שאתה מכיר מצוין. האם, אלה שתי שאלות שהן שאלה אחת, שני צידי אותה מטבע. האם גנץ בסוף התהליך יצטרף לביבי ובעצם יהיו לו כל הסיבות הטובות? כי אם הוא יגיע איתו לפשרה בבית הנשיא, וההנחה היא שלפיד לא יצטרף, האם לא הגיע הזמן אם כך שגנץ ינשוך את שפתיו, יעשה חוזה יותר טוב, הוא ייקח אותך בתור עורך דין
שמכיר את המפה, שינסח לו את ההסכם, ושיהיה הסכם מוצק, ושהוא יחבור לפוליטיקה, כלומר, בפוליטיקה, סליחה, הוא גם היום, שהוא יחבור לממשלה ולקואליציה, והציונים הדתיים והקבוצות האלה יוצאו אחר כבוד. תראה, אני חושב שגם נתניהו וגם בני גנץ מבינים בעומק ליבם, לדעתי גם יותר מעומק ליבם, לדעתי גם מדברים על זה, שאם תהיה הסכמה, היא בהכרח תוביל למפץ פוליטי. כי הקצוות אצל נתניהו לא יסכימו לפשרה, הקצוות אצל בני גנץ לא יסכימו לפשרה, ולכן המרכז הזה, נתניהו וגנץ, שמייצגים את רוב האנשים במרכז במדינת ישראל, יחויבו ללכת ביחד, בעצם על פי תוצאות הכרעתם ללכת סייר לפשרה. סייר לי את המפץ, אלדד, סייר לי את המפץ. עכשיו, איך זה יקרה? כמו שזה קרה בפעם הקודמת, זה יכול לקרות בלילה אחד של פגישות, שאנחנו כולנו הופתענו בצהריים, פתאום גנץ הלך עם נתניהו. אני אומר לגנץ, אני לא אומר לו את זה רק באמצעותך, בחיים הפוליטיים מרמים אותך, משקרים אותך, אתה אוכל אותה, אבל אתה מייצא גם מצביעים, וצריך לעשות הסכמים יותר טובים, ולא לאפשר לצד השני לעבוד עליך בפעם השנייה, אבל אני חושב שבגלל שהמחלוקת עכשיו היא הרבה יותר עמוקה, היא על גיוס, היא על אורחות חיינו, היא על הפרעסיה הציבורית, היא על דת ומדינה בטח, כי אני כבר אמרתי את זה קודם, מערכת המשפט, מהי דמוקרטיה, מהו שלטון הרוב, מה זכויות המיעוט, ולכן אני חושב שהתוצאה של הדברים האלה, ההסכמה לדברים האלה, בהכרח תזיז הצידה את הקצוות ותשאיר את המרכז, ובהכרח נתניהו וגנץ, אני חושב שבסופו של התהליך הם ילכו ביחד, אני מקווה שזה לא יהיה אחרי בחירות 6, אני מקווה שזה יהיה עכשיו. אני אספר לך מה עובר לי בראש, ככה עם החיוך הזה שלך, עכשיו תחייך עוד רגע, יותר. רגע, אני עונה לגרר, ברשותך, תדבר, אני מקשיב לך. אתה עונה לגרר, רק שלא יגררו אותך בגללנו. אני עונה לגרר. הנה, אני צריך לרדת אליו, אז יאללה, שאלה אחרונה. טוב, שאלה אחרונה, אני מציין את העובדה, שאם אלדד יניב אומר את מה שהוא אומר, והוא נקרא לזה בשיח עמוק ביותר, הוא שאני יודע. לא, עם אדון גנץ, מה אתה אומר? אם אני אומר את זה, אני חושב שאני יודע. זה מה שאני רוצה להדגיש. אם אתה אומר את זה, אני מבקש מקהל צופנו, תקשיבו טוב. אני מקווה... טוב למה שאני אומר. אני חושב שתהיה הסכמה. אני מקווה שלפני בחירות 6 ולא אחרי בחירות 6. אני חושב שההסכמה תוביל לזה שגנץ ונתניהו ילכו ביחד. הקצוות יישארו בחוץ משני הצדדים. וזה תהיה תוצאה טובה לעם ישראל. וגם זה אני מקווה שיהיה להם אומץ לעשות את זה לפני בחירות 6. כי זה יקרה ככה או ככה. אלדד יניב, אין לי כוח לריב איתך, אז אני משחרר אותך לטובת הגרר. באהבה. תודה רבה. באהבה. ותודה רבה למשפטים האחרונים. זה וואו, זו תחזיתך. טוב. באהבה. עורך הדין, אלדד יניב, תודה רבה לך, חן חן. שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, ביי ביי ולהתראות.